פותחת פרספקטיבה מאוד מעניינת לנושא. אם אתה רוצה לכלול גם את צפון אפריקה בתוך הסיפור, אז ב-34 היה פוגרום גדול מאוד בקונסטנטין באלג'יר, שהוא מאוד ידוע, וב-1912 במרוקו. יש לנו פה עוד סיפורים, אבל בהחלט הניסיון להעיר גם את הנושא של המזרח התיכון בצפון אפריקה מול אירופה במאה ה-20, אני חושב שהוא מעניין, כולל גם התהליך של החברה האזרחית. אז תודה רבה. והדובר השלישי במושב הזה הוא ידידי פרופסור מוסטפא קאבה במחלקה להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי היהדות באוניברסיטה הפתוחה. הוא ראש תחום מזרח תיכון ולימודי אסלאם באוניברסיטה הפתוחה. חוקר חשוב, אולי החשוב ביותר שיש היום של החברה הפלסטינית פה בארץ בתקופת המנדט. חוקר מובהק של העיתונות הפלסטינית. של העיתונות הפלסטינית, כתב יחידות לימוד ומוביל את הנושא הזה היום בצורה טובה. אני מודה לך שבאת. בבקשה. צהריים טובים לכולם. כבר לא בוקר, נכון? אני יודע שאני בא לדבר על נושא רגיש, אבל נושא שצריך לא להירתע מלהיכנס אליו, כי הוא סובל מהכללות יתר. ויש מקום לדבר אודותיו על כל הרגישויות התמונות בו, אבל תחילה כמה הערות. דבר ראשון, כדי שלא יישמע סנגורו של חאג' אמין, אני אגיד על ההתחלה שחאג' אמין, כשהמר על הצד הנכון במלחמת העולם השנייה, עשה טעות איומה בכך שהוא הלך עם הכוחות האלה, אבל גם עשה נזק רב לעמו, לאומה הערבית שהתיימר לייצג. אבל מכאן ועד לעשות שימוש בדבר הזה ולצייר את חאג' אמין כאיש המייעץ, שיועץ בכיר של היטלר, ויגיד לו מה לעשות, הדרך היא ארוכה מאוד. אם היה מתחשב בו, מצב הפלסטינים היה הרבה יותר טוב, ומצב הערבים היה הרבה יותר טוב, ומצבו של רשיד עדל קיילאני ב-41 היה הרבה יותר. הנושא הזה, כמובן, כפי שאמרתי, סובל מהכללות, כי הכל נוטה להגיד מה הפלסטינים הלכו עם הנאצים, וההכללה הזאת מחתימה עם שלם, על אף שהתמונה היא תמונה מאוד מאוד מורכבת, מאוד מורכבת, וההכללה הזאת כמובן מעמידה באמצע את חאג' אמין, מדירה כוחות שאמרו את כולם בשיא ציאו של הנאציזם, בשיא כוחו, ואני אזכיר רק אחד מהם, את נג'אתי סדקי, שכתב ב-41 ספר, למה על הערבים והמוסלמים לא ללכת עם הנאציזם, ויש לו שורה של מאמרים שחיבר בתוך ספר, ניתוח ביקורתי, קשה, מוקיע את הרעיונות הנאציזם, וכמובן הבחור הזה היה בספרד, היה בכוחות הרפובליקה שהתנגדו לפרנקו, היה אחראי על התעמולה הערבית שהוכנתה לחיילים המרוקאים שהיה בכוחותיו של פרנקו, פעל רבות, ואפילו היה אחד האמיצים במפלגה הקומוניסטית הפלסטינית. כשסטלין הלך עם היטלר, הוא הלך נגד הזרם ויצא מהמפלגה גם, ואמר את דעתו באופן ברור ביותר, לא ניתן לעשות ברית עם איש כזה. וכמובן, אנשים אחרים התייחסו לנושא הזה. אני אזכור את הדבר האחר שצריך באמת, הוא דבר שמראה על התעלמות, לא רק הדרת דמויות שהתנגדו לנאציזם ולפאשיזם, אלא גם התעלמות. ההתעלמות מהעובדה שהפלסטינים תרמו למאמץ המלחמתי של כוחות בנות הברית בין 9,000 ל-12,000 לוחמים.
הדבר הזה, לא יודע למה לא מתעניין ממנו, ואף היו שותפים בשתי יחידות קומנדוס משותפות של יהודים וערבים שנלחמו בכמה מקומות, גם בקריטים וגם הפלסטינים נלחמו באל-עלמיין, וגם השתתפו בשחרור צרפת. הדבר הזה נעלם מעיני ההיסטוריונים, וכולם מתרכזים בדמות הליכתו של חאג' אמין לברלין. העניין הזה באמת צריך... אני הלכתי בעקבות אנשים שהיו... ששירתו ביחד ואפילו ראיינתי, כדי שלא יגידו שאני מדבר על מדע בדיוני. מישהו אמר לי ש... או שאתה מדבר על מדע בדיוני, או שהפלסטינים שירתו בעיקר כסברים או נהגים. אמת, היו רבים שהיו נהגים, והיו מדריכים. גם אמריקאים. אבל זה לא מוריד כלל וכלל מהעובדה שהעניין הזה, עניין שזכה להתעלמות כמעט מוחלטת, ויש מקום. מה עוד? רבותיי, הפלסטינים העמידו למאמץ המלחמתי הבריטי דווקא אחרי כל מה שעשתה בריטניה נגד הפלסטינים ב-36, 39 וב-48 בהגנה על מולדתם לא הצליחו להעמיד יותר מ-4,500 לוחמים, מה שנקרא צבא הג'יהאד הקדוש של עבד אל-קאדר אל-חוסייני. זו נקודה שראויה למחקר של תור פלסטין. אז ההרצאה תידון במגוון התגובות שהופצו בבמה הציבורית הפלסטינית בין השנים מאז הופעת הפאשיזם, מ-1920 עד 1945, מאז שליטתו באיטליה, הכוונה. וזאת כמובן נוכח ההכללות הגורפות אודות התמיכה וההזדהות המסיבית של המשכילים והאינטלקטואלים וחוגים נרחבים בתנועה הלאומית הפלסטינית, בפאשיזם ובנאציזם, או במיוחד בתקופה של המחצית השנייה של שנות ה-30 או בתקופת מלחמת העולם השנייה. עיון במגוון התגובות המתייחסות של מעצבי דעת הקהל בספירה הציבורית הפלסטינית של אותם שנים יראה שהתמונה היא תמונה מאוד מרתקת, שבה שונות הדעות ביחס לפאשיזם ולנאציזם, הן כלפי שני הרעיונות כאחד, או כלפי כל רעיון. ברור שהיחס כלפי גרמניה היה שונה מאשר היחס כלפי איטליה. אפשר לומר שעל ההתחלה היו קצת גילוי ההזדהות עם איטליה, אבל כבר על ההתחלה העוינות כלפי איטליה הייתה הרבה יותר גדולה, וכנראה הגורם המכריע כאן שאיטליה הייתה מעורבת יותר מבחינה קולוניאלית יותר ומעורבת במקומות שונים בעולם הערבי והמוסלמי, מעורבת בפשעים, ולכן היחס כלפיה היה שונה. אבל אפשר להגיד ככה בצורת עקומה, שתחילה הייתה, היו ככה, אפשר להגיד, גילויים של התפעלות והזדהות, ניסיון לחכות סמלים במנגנוני פעולה, אבל עם הזמן העקומה ירדה בתגובות של הסתייגות, מעשה גרמניה, אני מדבר עוד לפני מלחמת העולם הראשונה, השנייה, אבל לעוינות מוחלטת ואפילו קריאות לצאת ללוחמה נגד איטליה, גם במעורבות שלה לחבש וגם המעורבות שלה בלוב. תראו איך הנרטיבים משתלבים ונפרדים באותו עת. אני שמעתי בהקשבה על הצעתו של מורי וחברי פרופסור ארליך, שדיבר על שתי דמויות, שני מקרים, כן, של אל הסלאסי בביקורו בירושלים. גם התנועה הלאומית הפלסטינית חיבקה אותו, גם כולם ישבו אותו ושתו אותו תה. לעומת זאת, התחבר לדמות השנואה ביותר על פלסטינים במרד של 36-39, והוא ביצע פשעים
נגד הפלסטינים, שני מקרים, אחד בדפוריה ואחד בכפר קרע, כן, בנגד. תראו איך משתלבים, שני הדמויות עבדו ביחד, אבל זה דוגמה של איך הנרטיבים משתלבים ונפרדים על אותו מובן. פלוגות הלילה, שנקראו, בנרטיב הפלסטיני נקראים פלוגות הלילה, לא הכתוב. אלו הלילי. גם בעברית, כן. הפוש. כן, כן. אני אקח, למשל, שתי דוגמאות של ההתחלה, אז ניקח למשל את עונל קרמל. את עונל קרמל הוא מבטא את העקומה, ממש. עם ההתחלה, שנות ה-20, גילה התפעלות מהפאשיזם, מדמותו של מוסוליני, גילויי הכוח, העוצמה, ואפילו קריאה לנוער לחכות את הנוער של מוסוליני. ולעומתו, פלסטין כבר הבחין על ההתחלה שמדובר בדבר רע שעל הפלסטינים להתנגד לו. למשל, כבר ב-1921 כותב פלסטין שהמדיניות האיטלקית לא רק לא שונה מהמדיניות הבריטית, היא יותר גרועה. המעשים של איטליה בטריפולי, המדיניות הקולוניאלית שלה בצפון אפריקה, כל היחס שלה למרד של הלובים, הוא דבר שמוליך לאותה מסקנה, שזה פנים אחרות של קולוניאליזם מכוער. איטליה לא שונה מגרמניה, מבריטניה. אבל הגילויים הקשים באמת נגד איטליה והקריאה לצאת נגדה וללחום בה, זה היה בספטמבר 31, נקודת המפנה, הוצאתו להורג של עומר אל-מוכתר, אל-ג'אמעה אל-ערבייה, שלימים הואשם בתמיכה באיטליה, כי היה מקורב לשכיב ארסלן, ושכיב ארסלן כמובן היה האיש של איטליה במזרח, אבל בפרשה של הוצאתו להורג של עומר אל-מוכתר, העיתון אמר כך, האיטלקים הרחיקו לכת בעשק ובעריצות. הגיע הזמן שהמוסלמים והערבים יעמדו בפני העושק הזה כדי שייפסק. החרמת כל מגע עם איטליה צריכה להיות הצעד הראשון בכיוון זה. גם אקרמז אתר יצא נגד איטליה, אמר אין הבדל בין בריטניה ואיטליה, כי שתיהן מייצגות אותם פנים מכוערות של המערב הקולוניאלי. הוא מתאר מזווית הראייה שלו במראת השרק, באותה תקופה היה אקרמז אתר, תקופה קצרה, עורך של מראת השרק, תיאר את הרגשותיו כששמע את המוזיקה שהשמיעו החיילים הבריטים לחוצות ירושלים. באותה עת קרא בעיתון המצרי אל-מוקטם, אשר דיווח ש-300 מטוסים יחגגו את חתונתו של יורש העצר האיטלקי, לעת ובעונה אחת, נזכר שהמטוסים השמחים האלה הם אותם מטוסים שהמטירו את תושבי לוב באש תופת. הוא מקשר בין הפשעים של איטליה ובין ההתנהגות של בריטניה בפלסטין. כשעלה המשטר הנאצי לשלטון, זה קרה אותו דבר. בהתחלה הייתה, כפי שאמרתי, התפעלות ממנגנוני הפעולה, ואחר כך זה הוביל לאכזבה, ולקראת, על אף הליכתו של המופתי בקומץ מאוהדיו לברלין, האינטלקטואלים הפלסטינים כאן, כתבו
נגד הנאציזם, וזה דבר שצריך לעמוד עליו. למשל, אני אקח שתי דוגמאות. אחד שמנסה להסביר את זה, למשל, סקקיני מנסה, ביומן שלו, להסביר למה הפלסטינים, כמו ההמונים אחרים במזרח, שמחו כשטוברוק נפלה בידי הגרמנים. הוא אומר, כי הבריטים הם היהודים שלנו, ואויב אויבי חברי. כך סקקיני מנסה לפרש את התמיכה, אבל באותו זמן הוא אומר, גילויי השמחה האלה לא צריכים להוליך אף אחד שולל. הגרמנים לא יותר טובים מהבריטים. אבל לעומתו, אכרם אל-חאלדי כותב אמר, דופן ברור ביותר, אומר המלחמה הזאת צריך להדגיש, המלחמה הזאת היא מלחמה בין אור וחושך. קטם יתנוסס על פניו של כל מי שיתמוך בכוחות החושך. הוא מדבר, הוא ברור, בריטניה זה נקוד, בבנות הבריטה זה נקוד האור, והנאציזם זה החושך. באופן הברור ביותר הוא אומר את זה, ומדגיש, אפילו מדגישים את הדבר הזה, קטם יתנוסס על פניו של כל אחד שיתמוך בכוחות, שלא יתמוך בכוחות האור נגד כוחות נגד כוחות החושך. העוינות כלפי איטליה גם קיבלה ביטוי בהתארגנויות. למשל, כשהיה קטע שמוסוליני הכריז על עצמו כמגן האסלאם, ממש הוביל לתגובות סוערות ולועגות מצד הכותבים הפלסטינים, איך איש כזה שהידיו מגואלות בדמים של ערבים ומוסלמים יכול להכריז על עצמו כמגן האסלאם. לאחר מכן גם התחילו להתארגן אגודות ועמותות שחרטו על דגלם התנגדות לפשיזם. ובירושלים למשל בסוף 41 עד 42 הוקמה הליגה להתנגדות לפשיזם, והוציאה אלון, ובפירוש האגודה הזאת פעלה, גם חבריה פעלו בהרצאות, במאמרים, באלונים נגד איטליה ונגד המדיניות שלה במזרח, וכמובן תוך התעלמות מכל הסוגיה הזאת של הליכתו של חאג' אמין, מסעו לרומא ולברלין. אני מנסה לסכם ואומר שהנושא הזה הוא נושא שבא לבטא תמונה מאוד מורכבת, שצריך לראות את כל העקומה מהצפה הפלסטינים כמו עמים אחרים לפני הפשעים של מלחמת העולם השנייה. כמובן, היה ביניהם אנשים שהתפעלו, היה ביניהם אנשים שהתגרו, אבל ברור שהיו ביניהם אנשים שראו את האמת לאמיתה. אבל כמובן, אני חושב, הפלסטינים אינם צריכים להיות צד, אני לא אוהב לעשות פוליטיזציה של ההיסטוריה, אבל בכל זאת, צד בכל העניין, הוויכוח הזה של ההכחשה. סבלו וסובלים ועודם סובלים מניסיונות רבים למחיקה ולהתעלמות ולהכחשה, ולכן הם צריכים להיות מחוץ לדיסקורס הזה, והם לא עשו את השואה ולא צריכים להיות צד בכל הוויכוח הזה, טועים טעות מרה, כל הדיונים האלה שמשליחים היום, הסכסוך משליך עליהם, הוא דבר שתורם תרומתו גם להחתמה, והדבר שצריך באמת להיזהר ממנו, כל הניסיון הזה להחתים עם שלם וקהילה שלמה, בכל
מעשיו של איש חשוב יהיה אשר יהיה. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור קאבה. אז אם יש לנו שלוש הרצאות, התחלנו בקרן אפריקה, אם אנחנו עולים מדרום לצפון, המשכנו במצרים, עברנו לפלסטין, וההרצאה הרביעית